מי שזוכר, אני מאמין שהרבה בשבת כבר ראו ש... כל רגע חוזרים על אותו דבר. ביום הראשון, עשרה זעם, מלא הקטורת, פרח אחד בן בקר. ביום השני, עשרה זעם, מלא הקטורת. ביום השלישי, פרח אחד בן בקר. חוזר 12 פעם. וזו הפרשה הכי ארוכה בתורה, לא בכדי. כל הדבר הזה היה ארוך מאוד. ואהרון לא היה שם, לא אהרון ולא שבטו. תמצא שם את כל השבטים חוץ משבט לוי. אומר רש"י, מה קרה? שהקדוש ברוך הוא שולח למשה רבנו לדבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותך את הנרות, מה קרה? אומר רש"י, לפי שחלשה דעתו של אהרון. אהרון הרגיש לא טוב. חלשה דעתו, פירושו של דבר, הרגשה לא טובה, הרגשה של שיברון. כולם היו ואני לא הייתי. למה? למה כולם זכו להיות בחנוכת המזבח, להביא קורבנות ואני לא? מה קרה כאן? אני אהרון הכהן, אני מלך המזבח, ואני לא אהיה שם, לא אני ולא שבטי. הקדוש ברוך הוא רואה את אהרון הכהן שהוא בצער, אומר למשה רבנו, תגיד לו, בעלותך את הנרות עלו מפני המנורה, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לאהרון הכהן, תעריך את מה שאתה עושה. תעריך את מה שיש לך ביד. שלך גדולה משלהם. יש לנו הרבה פעמים, רבותיי, קטעים בחיים שאנחנו מסתכלים מה קורה שם ומה קורה שם ואיך היה פעם ופעם היה יותר טוב מכירים את זה? שאדם נשוי ואשתו, כן, אללה, לפני שהתחתנתי איתך היה, אללה, הייתי יש כאלה קטעים בחיים שזכרנו את השומים ואת הבצלים ואת האבטיחים קישויים אתה כל הזמן אוהב להסתכל אחורה, לצדדים, למקומות שאינם שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד, בני האדם תבינו, אתה תלמד להעריך את מה שיש לך ביד. תלמד לשמוח במתנה, בנחלה, בחלק שאתה קיבלת. והבעל שם טוב הקדוש כותב, שתדע לך, מה שאמרו חז"ל, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, זה לא נאמר רק עניינים גשמיים, אלא גם על הקניינים הרוחניים נאמר איזה הוא עשיר השמח בחלקו. החלק שאתה קיבלת תשמח בו. קחו דוגמה, אנחנו מתקרבים כבר בצעדי ענק לפרשת קורח. קורח שפיקח היה מראה לשטות זו. קורח לא העריך את מה שהוא קיבל. משה רבן אומר לו, המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל? תגיד לי, לא מספיק לכם, אתם לוויים, יש לכם עבודה בכתף עיסאו, בואי נה, אתם גדולים. לא, הוא רוצה להיות נשיא, הוא רוצה להיות אהרון, הוא רוצה להיות משה רבנו. נכון שקנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל באיזה סגנון של קנאה צריכים להיות הדברים? קנאת סופרים, יש שתי סוגי קנאה. יש קינה, אני מקנה כי אני רוצה להיות כמוך. לא שאיני צרה במה שאתה עושה. אני שמח במה שאתה עושה, אבל גם אני רוצה. אוקיי, זה מצוין. קינת סופרים, תרבה חוכמה. אני מסתכל על גדולי תורה ואני רוצה להיות כמוהם, מעולה. אבל יש קינה שהיא קינה זרה, שאדם מקנה בחברו ואומר, הלוואי שלא יהיה לו. כואב לו שיש לשני. זה כבר נורא והיום. זה כבר גדר של קנאה, תאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם.